בהמרשלג. מי מאיתנו לא חלם להשליך ללב ים, ללב האוקיינוס, מכתב חתום בבקבוק? ויש המהלכים בחופי הימים וחולמים בוודאי כי ימצאו בקבוק ובו מכתב, בקבוק שנסחף לחוף. ואכן לפני כחודש נמצא מכתב בעברית שצף שנים בתוך בקבוק באוקיינוס עד שנסחף עד לאיי בהמה. המכתב הגיע לידיו של כתב החדשות באנגלית שלנו, אריה או סליבן, והוא יצא למסע כדי להעלות או לגלות מה עלה בגורלו של הכותב. בקבוק שצף שנים בים, נסחף לחוף באיי בהמה, ובתוכו מכתב, בכתב יד, בעברית. התאריך 30 באפריל 2012. קודם כל הייתי בשוק. מבחינתי הסנריו היה אם אני זורק את בקבוק ומישהו מוצא, שם זה נשאר. לפני כשנתיים יצאה יכטה קטנה מהאיים הקריביים כדי לחצות את האוקיינוס. חלמתי לחצות אטלנטי וניתנה לי הזדמנות. היה נראה לי נורא טבעי פתאום להמשיך את הפנטזיה הזאת לעוד איזה שלב אחד, ואמרתי, אם אני כבר באוקיינוס הגדול, סיפרו לי, ראיתי, שאנשים זורקים מכתבים בבקבוקים. יאללה, ננסה, נבדוק מה יקרה. המכתב התגלגל לידיים של אחותי שחיה במדינת מינסוטה, והיא שלחה לי אותו. אולי אתה יכול לפנח את המכתב, היא שאלה. המכתב התחיל במילים, אלוהים יקר. והיה חתום, יעל אייזנר. יכול להיות שכתבתי אותו בעברית, כי זה היה באמת מכתב שהנחתי שאם גם מישהו ימצא לא ידע מה כתוב שם. זאת אומרת, איזשהו עוד מהלך להסתתר מהכתיפם או להתחבא מאחורי האקט שעשיתי. התחלתי לחפש את יעל אייזנר, והעולם האינטרנטי הוא כמו אוקיינוס, אבל הצלחתי למצוא אותה. יעל אייזנר, מסתבר, חיה ביפו, במרחק מטרים ספורים מהים. החיים הפרטיים הם חשופים, לא? לגמרי. מסתבר שגם באוקיינוס הגדול והרחב והעצום והאינסופי, גם שם כנראה אי אפשר כל כך להסתתר. זה הפלגה שכמעט 3 שבועות. אין את הרעשים של העיר. אין את הסופרמרקטים שצריך ללכת לקנות אוכל, כי האוכל כבר הכנו אותו מראש. כמות האנשים מתמזרת ל4, ומגוון הצבעים מתמזר לכמעט 2 עיקריים, כחול וכחול, או גוונים של כחול ואפור, עם תוספת נפלאה של גוונים קצת חמים ואדומים בזריחה ושקיעה. שאתה היה באמת רגע אינטימי, מאוד מרגש שלי עם עצמי. הלכתי מה שנקרא with my gut feeling, כאילו תחושת הבטן, מתי שהתחשק לי והרגיש לי יום נכון, שיש לי את המוזה לשבת ולכתוב משהו שבא לי לשלוח לים, לאוקיינוס הגדול, הרחב, הקסום, האינסופי. אז זה מבחינתי היה היום. ב-30.4.2012, אלוהים יקר, אוקיינוס עצום וכחול. תודה על הפלגה נעימה עד כה מסן מרטין. ברצוני להודות ולבקש כמה בקשות ותפילות עבור אנשים שחשובים לי. אמא. מאוד אוהבת אותך ומקווה שתמצאי שקט נפשי ושמחה בלב. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. אבא, אני מאוד אוהבת אותך, שתיקח פחות ללב ותנשום יותר אוויר מרחיב ריאות. רואה את המכתב, אני מזהה את הכתב יד, שאני מזהה מן הסתם את האנשים שכתבתי להם, אני יודעת בדיוק על מה הודיתי להם. אבל כנראה שהייתי באיזשהו משהו בתוך האוקיינוס הזה עטף אותי באיזשהו רגע מאוד אישי, מאוד אינטימי ורוחני, כנראה מאוד מאוד חזק.
אז עשיתי איזשהן פעולות מסוימות עם איזושהי מחשבה שאם מישהו ימצא. אבל באופן עקרוני זאת לא הייתה המטרה. המטרה הייתה בהחלט, או העניין העיקרי בתוך זריקת הבקבוקים הייתה בעיקר בשבילי. פשוט להרגיש מה זה לזרוק משהו, בלי לדעת לאן זה הגיע. וזהו גלגולו של בקבוק. הוא נזרק בלב האוקיינוס ושט לו 1130 מייל עד לאיי בהאמה. לפעמים, כאשר כותבים מכתב לאלוהים ומשלחים אותו לים בצד השני של העולם, הוא מגיע לארץ הקודש.